תודה שחזרתם. מה שמאפיין נשים אחרי לידה בדרך כלל זה אושר גדול שמציף את הנשמה ותחושה של סיפוק מהעובדה שמתחיל שלב חדש בחיים, האימהות. חלק מהנשים מגיבות באופן שונה לחוויית הלידה, וזה מתבטא במה שנקרא דיכאון שלאחר לידה. איתנו הפסיכיאטר דוקטור אילן טל, שהוא מנהל מכון טל, ואנחנו נשאל אותך, מהו דיכאון לאחר לידה? למה קורים דברים כאלה? כן, אתה יודע, קודם כל, לא כל הנשים חוות את הדבר הכי טוב שקרה להם בחיים אחרי הלידה. 20% מהנשים אבל נכנסות בכל זאת לדיכאון. נכון, כן. זה מגיע, זה יש כמה שלבים. הבייבי בלוז, שזה איזשהו סוג של עצבות, הרבה פעמים בגלל כל המצב, גם ההורמונלי וגם הפיזי, שזה קצת יותר tearfulness, נטייה לבכיינות, עצבות כזאת, אבל זה לא עובר איזה גבול תפקודי. זה יכול להופיע בין 50-80% מהאנשים, שזה המון. כן, אבל זאת תגובה, אפשר לקרוא לזה תגובה נורמלית. פתאום אתה עם אחריות, פתאום זה לא אתה, אלא אתה עבד של איזה יצור קטן שצובח לך במיטה. ואני מציין את זה, כיוון שזה נכון שזו תגובה נורמלית, אבל לפעמים אנשים שמתחילות להרגיש את זה, הן פוחדות שנכנסות לתוך דיכאון של אחר לידה, שזה באמת מופיע ב-20%. ב-20% האלה אנחנו מקבלים מצב דיכאוני מלא. מצב דיכאוני מלא זה אומר עצבות, ירידה בהנאה, ירידה בחשק. תמיד יש אחרי לידה שינויים בשינה, זה כבר בתוך זה. שינויים בתיאבון הרבה פעמים. ובמקרים היותר קיצוניים, כבר מה שבדרך כלל אנחנו רואים בדיכאון כמחשבות אובדן, כאן הן מתחילות להיות מחשבות אחרות, לפעמים מדאיגות וקשות, גם של האם או היולדת כלפי עצמה, וגם כלפי התינוק. כלומר, האם מפחדת, יש הרבה נשים שיש להם תמיד את הפחד שעשו משהו רע לתינוק. כלומר, זה קיים באחוז גדול, אפילו לא בנשים שלאחר לידה. יש איזשהו משהו פסיכולוגי, וזה מפחיד הרבה מאוד נשים. וכאן, כשאנחנו עוברים את הגבול של דיכאון אחר לידה, אפשר ממש להגיע עם המחשבות שהתינוק הוא אויב שלי, אני לא מסוגלת בכלל לטפל בו, אין לי שום יכולת, ובאמת אנחנו רואים גם ירידה תפקודית, כי המחשבות והעוצמה של ההתקף הנפשי הזה היא מאוד גדולה ומכניעה את האישה למצב שהיא באמת לא יכולה לתפקד כאם. במצבים יותר קיצוניים, אנחנו מגיעים למצבים של פסיכוזה לאחר לידה, שממש חושבות שהתינוק עומד לתקוף אותם, הבעל עומד לתקוף אותם, זה מצבים מאוד קשים, ואז אנחנו באמת רואים לפעמים ממש אסונות, שאימהות פוגעות בתינוק, בלי בכלל להבין למה זה, ואחרי זה כאילו מתעוררים מזה לדירה אחרת. אז מה הסיבה לדבר הזה? לידה זה מצב מורכב בכל אספקט, קודם כל באספקט הגופני, גם הגוף עבר טראומה. מהבחינה הזאת, גם יש שינויים הורמונליים. מהבחינה הנפשית, אני עברתי מסטטוס אחד שבו אני אישה X, פתאום אני אימא, ואני צריכה לטפל במישהו שהוא תלוי לגמרי בי. חל שינוי משמעותי גם ביחסים הבין-אישיים בתוך הזוגיות. כי פתאום משהו שהיה יותר זורם, פתאום כל אחד מקבל תפקיד, ואני צריכה לעשות משהו, והבעל צריך לעשות משהו. הרבה פעמים גם אימהות, ובכלל שנולד ילד, זה פותח קצת את החשבון העתיק עם ההורים שלנו. פתאום היא מבא, והיא דווקא מטפלת בתינוק יפה, וזיכרונות לא יפים איך שהיא טיפלה, וכאילו מתחילים כל מיני חשבונות. כאילו זה ממש סטרסור נפשי משמעותי, אגב, גם לבעל, לא רק לאישה. בוודאי. לכל המשפחה. כל המשפחה, כי גם ילדים קטנים שפתאום נולד להם אח. זה סטרסור משמעותי, וכולם מגיבים בצורה כזו או אחרת. דיכאון זה אחד מהדברים השכיחים ביותר באוכלוסייה בכלל. כן. אז בוודאי סביר יניח שנראה יותר דיכאון לאחר לידה כשיש אירוע כזה סטרסוגני. אתה הזכרת את זה בחטף, אבל מה עם הסימפטומים? בוא נפרט עכשיו את הסימפטומים של דיכאון. של דיכאון בכלל ושל דיכאון אחרי לידה בפרט. כמובן, הם סימפטומים דומים מאוד וזהים למעשה. נכון. הסימפטומים המרכזיים בעצם זה עצבות וירידה ביכולת ליהנות. בירידה ביכולת ליהנות ובחוסר חשק, זה שני דברים שונים. כן. חוסר חשק זה לא בא לי, לא בא לי. ירידה ביכולת ליהנות זה בא לי, אבל אני לא נהנית מזה כמו בעבר. זה כאילו כבר עושה לי פחות כיף, פחות טעם. אני שואל אנשים, יש בא לך, יש טעם לדברים, לא, לא, אין לזה טעם. מאוד שכיח לראות גם שינויים בתיאבון, בדרך כלל ירידה בתיאבון, אבל לפעמים גם אפשר לראות ההפך, אכילת יתר. שכיח לראות ירידה בשינה, אבל לפעמים אפשר לראות ההפך, אכילת יתר. ירידה בריכוז. עייפות, אבל זה דברים שקורים באופן טבעי אחרי לידה. אני כל כך עסוקה בזה, ובילד וכולי. ולא ישנה מספיק. נכון. ובמקרה הקיצון, כמובן מחשבות אובדן, שגם להם יש כל מיני דרגים. אפשר פשוט שתהיה משאלה שהייתי נעלם לכמה שבועות וחוזר, או משאלה שמשהו יקרה לי, לא הייתי מתנגד, או משאלה שאני אעשה משהו לעצמי, או כבר תוכנית שאני אעשה משהו לעצמי. במקרה הזה, לעצמי או לתינוק. עם המון מחשבות על איך התינוק גרם לי סבל, או כמה הוא, לא רק אני אשמה,
רגשות אשם, אלא גם כמה הוא אשם בשינוי המשמעותי שחל לי בחיים. לפעמים גם המחשבות האלה הולכות לכיוון הבעל. יש איזה גורמי סיכון, חוץ מאשר ההצפה ההורמונלית שמשבשת את כל המערכות, יש גורמי סיכון נוספים שצריכים להדליק לנו מנורה אדומה ולהגיד בואו נשים לב על האישה הזאת עוד לפני הלידה? כן, בוודאי. אם כבר היה אירוע כזה, זאת אומרת כבר היה לידה לקראת אחר לידה, אז הסיכוי לדיכאון אחרי לידה נוסף הוא הרבה יותר גבוה, זאת אומרת, הוא קופץ פי שתיים. כמובן שכל אירוע נפשי אחר, אבל בראשו דיכאון, אם היה דיכאון כלשהו, במהלך החיים, גם אפילו דיכאון קטן בגיל ההתבגרות, צריך לשים לזה לב. כל אירוע נפשי אחר גם היו תקפי חרדה. וכן, יש הסתמות משפחתית, זאת אומרת, אם במשפחה היה דיכאון לאחר לידה, צריך לשים לזה לב. זה לא אומר שזה יקרה. תמיד נשים באות, בטח שואלות אותך המון, אמא שלי הייתה דיכאון אחרי לידה, בטח יהיה גם לי זה. לא. זה לא חד-חד ערכי. זאת אומרת, אם לאמא שלך היה, זה לא אומר שלך יהיה, אבל זה מעלה את הסיכוי. ואם לך היה דיכאון אחרי לידה בהיריון ראשון, מה הסיכוי שזה יהיה לך גם בהיריון השני? הוא קופץ מ-15-20% לכמעט 50%. הסיכוי הוא הרבה יותר גבוה, וכאן באמת צריך לשים אצבע על הדופק. כי יחסית אפשר לזהות את זה מוקדם ולמנוע את זה. היום גם מכשירים רופאים ואחיות, לא מתחום בריאות הנפש, לא מתחום שלנו. רופאי תינוקות וגניקולוגים גם. טיפת חלב, כן, כדי לזהות את זה יותר מוקדם, כי יחסית, אם מזהים את זה יותר מוקדם, אפשר להתערב יותר מוקדם ולמנוע הרבה סרטן. כלומר, ככל שמתחילים בטיפול, נגיד, יותר מוקדם, אז התוצאות כמובן יותר טובות. חד משמעית. בכלל בבריאות הנפש, שמתחילים טיפול, יש דיליי של כמה שבועות, כן. עד שהטיפול הזה עוזר. כלומר, כל התרופות האנטי-דיכאוניות לוקח להם שבועיים, שלושה, עד שמתחילות בכלל להשפיע. גם תרופות כן. וגם טיפולים פסיכולוגיים, כן. או טיפולים קוגניטיביים התנהגותיים, לוקח להם שבועיים, שלושה, ארבעה לפעמים להשפיע. ובתקופה הזאת הסבל ממשיך, ולפעמים בשבועיים שלושה ראשינו עוד מדרדר עד לפני שזה משתפר. ואלה תקופות מאוד משמעותיות. כאן אני רוצה להגיד משהו על הטיפול התרופתי. הרבה פעמים הטיפול התרופתי משפר קודם את החיוניות ואת האנרגיה, אבל עוד לא את הייאוש. כן. ואז את מרגישה אשמה, התינוק פגע, ואחר החיים שלך השתנו, לא תהיה אחרת. האנרגיה פתאום עולה. וכאן יש חלון שבו אפשר יותר בקלות לפגוע בעצמנו או בתינוק. צריכים להיות יותר ערניים בתקופה הזאת. מאוד ערניים בתקופה הזאת, כדי לראות שאנחנו לא מפספסים איזה משהו, שומרים כמו שצריך, ובשמירה כמו שצריך זה בדרך כלל מסתדר. הטיפולים כמובן, כמו שהזכרת, הטיפולים התרופתיים הם משמעותיים הרבה פעמים. יש שינויים התנהגותיים בגינם, אי אפשר להעניק, אבל זה לא כזה בעיה, היום יש פתרונות אחרים. כמובן הטיפולים הקוגניטיביים התנהגותיים, אם אפשר, אם האישה כבר לגמרי, והיא לא יכולה בכלל לגייס את עצמה. בדיוק, אז אין על מה לדבר. אבל הרבה פעמים אנחנו עושים משהו משותף. המשפחה בדרך כלל מתערבת, זאת אומרת, מדריכים גם את... כדאי גם לעשות טיפול משפחתי, אם כך, לקחת את החותנת או את האימא ואת הבעל, ולהתגייס כולם, גם כדי להיות עם האימא. כן, הרבה פעמים זה גיוס ברמה החינוכית. כי מה הם אומרים הרבה פעמים? בואו נוציא אותה, נאלץ אותה לעשות את זה. לא, קחי את עצמך בידיים. אין, מה קרה לה? בדיוק לך. עכשיו, שהיא לא מסוגלת, זה לא מפיל אותה יותר. אז כן צריכים לשים הרבה פעמים לב למה היא כן מסוגלת, ולמשוך אותה ולוותר לה על מה שהיא לא מסוגלת. כן. עכשיו, אני רוצה לשאול שאלה. אנחנו יודעים שיש היום תרופות נגד חרדה ודיכאון, מסוגים שאפשר לתת אותם אולי לאישה מועדת לפני הלידה. יש בזה, באמת על זה הרבה ויכוח ושאלה. זה מאוד עניין אישי של אותה אישה. הרבה אנשים פוחדים, אני חייב לומר, שלא בצדק מתרופות פסיכיאטריות, כי אנחנו המפחידים הנוראים. אני אישית חושב, בטח אם היה דיכאון לאחר לידה, ואנחנו, הסיכוי שלנו גבוה, כדאי אולי לקחת את התרופה או טיפול כדי לא להגיע למצב הזה, או לפחות לשים אצבע על הדופק כל הזמן, ובמקרה הכי גרוע להתחיל מיידית. אבל נשים גם רוצות להעניק, זה גם סיפור. זה הרבה פעמים החלטה אישית של הם יחד עם איש מקצוע. אני בטוח שבאים גם אליך עם אותם שאלות. כן, יש אבל תרופות שגם ניתן לתת אותן בהיריון, בעיקר בחודשים האחרונים של הריון, שהתינוק כבר בריא ומושלם, כן? וגם אפשר לתת אותן בהנקה. והכי הרבה, אז התינוק יקבל קצת SSRI ויוולד מבסוט יותר, אולי ישן יותר טוב בלילה. אתה יודע, לנו... לנו זה קל להסלט. זה קל לדבר, אבל אישה שמרגישה, שמעבירה משהו לתינוק וכו', גם אחר כך מה קורה? בגיל 3-4, 5, יש תמיד איזה... יש לה הפרעת קשב וריכוז, אין לה הפרעת קשב וריכוז, אז מתחילות לחשוב, זה בגלל שלקחתי תרופות, בוודאי. בדרך כלל זה הבעל השם, הוא העביר את הגנטיקה. זה כמה, נכון. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור אילן טל.
תודה רבה גם לכם הצופים בבית.